טבלה מעניינת שאנחנו רואים בה את הגישה הטובה של בסוריה, אתם רואים בסוריה, כימים, הנה זה בדיוק החדשות שעכשיו ברדיו, שקראו לוודאי שזה מה שקורה עכשיו, שמטוסים סוריים מורידים חומר כימי, שמטשטש אנשים, ומעניין ביותר, שאתם פה, אתם רואים פה אין בסוריה, כימיים, אתם רואים פה מאוד מעניין את השנה, בתו שיניים ב', הדילוג הכי טוב בתורה, כמו רק שתי אותיות בתו שיניים ב', אשר לא ספק יש בטבלה הזאת מסר חשוב, שבאמת יש סכנה, סכנה גדולה, שלסוריה יש חומרים כימיים, ולא עלינו יכולים להשתמש בהם, ואז הסכנות יהיו מאוד גדולות. אם כן, ללא ספק, עוד דבר שצריך שיורר אותנו לחזור בתשובה שלמה, לדעת שכן גם לשאר להבינו שבשמיים, לא על סל, אפילו אם לא הרבה הרבה חיילים החרדים, זה לא יעזור הרבה נגד מטוסים שיטילו לו עלינו חומר כימי משמיים, אבל מטוסים. אם כן, ללא ספק, יש פה לימוד חשוב, שהסכנות היום לא סכנות שאפשר לפתור אותן עם סבא, אלא עם תפילה ותשובה.